כל אחד, אנחנו אומרים, מזכירים את זה, שזה נקודה מאוד מאוד חשובה. ברוך השם, ברוך השם, רואים שנשמות ישראל, נשמות ישראל מאוד מאוד רוצות, מאוד רוצות להתקרב, והיום יש התעוררות של תשובה נפלאה ועצומה בכל העולם, בכל מקום בעולם. אבל מה, צריך לעזור, צריך לעזור ליהודי להתעורר. אז אני רוצה להגיד לכם, לא תמיד יודעים, אבל תדעו לכם, כל דיסק, כל ספר שאתם לוקחים ומפיצים, אתם לא יודעים לאן זה מגיע ומה זה פועל. ברור השם, אנחנו שומעים, אנשים מקבלים, אתה מסר את הדיסק ליהודי, פגשת את היהודים, מסרת לו דיסק, הוא מסר לשני, אז זה מסר לשני, ופתאום זה מגיע למישהו הכי רחוק בעולם, והופך לו את כל החיים. לכן היום זה נקרא, שמעתי את זה מהרב ברלנד שליטה, שהוא אמר שלהפיץ, לקחת דיסקים, ספרים, או לעזור להפצה, זה נקרא לעשות מנהלים לשכינה. למה זה לעשות מנהלים לשכינה? כביכול השכינה לא יכולה ללכת למקומות מסוימים, היא יחפה. ויש שם קוצים, היא לא יכולה. אז איך היא תוכל ללכת למקומות האלה? תעשה לה נעליים. תעשה לה נעליים, היא יכולה ללכת למקומות האלה. הכוונה זה משל. הנמשל זה שאנחנו רוצים להאיר את האור של הקדוש ברוך הוא, את האור של הצדיק האמת, בכל נשמות ישראל. אז על ידי שאנחנו מפיצים, אז ההפצה היא הולכת לכל מקום. קודם סיפרתי בתוך השיחה, סיפרתי על יהודי שדיברתי איתו היום. היהודי הזה סיפר לי, אני פעם ראשונה שפגשתי אותו, זה היה לפי כמה ימים, סיפר לי שהוא גר בפינלנד. יש לו שם איזה יער, וילות שם בתוך פינלנד. אומר לי, אני כל יום רואה 5 שעות שיעורים ביוטיוב, בדרך הערוץ תקשורת הזה. הקדוש ברוך הוא המציא את כל הערוצים האלה בשביל היהודי הזה, שישב באיזה יער בפינלנד ויוכל לראות שיעורי תורה. לכן, כל מי שיכול לעזור בזה, זה מצווה מאוד מאוד גדולה. אחד המרבה, אחד הממית, לקחת דיסקים, לקחת ספרים, להפיץ אותם. זה מעורר, ברוך השם, זה מעורר הרבה תשובה בעולם. יהיה רצון שבזכות זה נזכה לגאולה ברחמים.